בוקר טוב. אז בקורס שאני מלמד על מהות הבעיות הסביבתיות, קורס בסיס במוסמך, אני מדבר על כך שאחד הגורמים העיקריים לבעיות סביבתיות זה אי התאמה בין מערכות טבעיות לבין מערכות פוליטיות ומנהליות. אנחנו נוטים להפעיל את הכלי מדיניות שעומדים לרשותנו בהתאם לגבולות, מנהליים, פוליטיים וכדומה. מה לעשות, המערכות הטבעיות לא תואמות, והן לא פועלות לפי אותן מערכות. המורכבות הזאת של איך אנחנו מתמודדים עם בעיות סביבתיות שלא תואמות את המבנים המנהליים והפוליטיים שלנו, היא מורכבת עוד יותר כאשר היחסים בין השכנים משני הצדדים הם קונפליקטואליים. התמונה באזור יוש היא לכן מורכבת במיוחד. אם אתם חושבים על החלוקה ממערב לירדן, אז יש לנו את שטחי מדינת ישראל, יש לנו שטחים בשליטת הרשות הפלסטינית, יש לנו שטחים בניהול המפקד הצבאי. יתר על כן, ובין כולם, וגם המערכת הזאת, כולם מכירים שטחי A, B, C וכדומה, הגבולות הללו הם מורכבים ומסובכים, ולא תואמים לשום דבר במערכת הטבעית, וזה כמובן מאוד מקשה על ההתמודדות עם הבעיות הסביבתיות באזור הזה. ההתמודדות הזאת היא קשה במיוחד לאור הלחצים על האזור והלחצים החריגים על המשאבים באזור, לא במעט בגין המאבק הגיאופוליטי שמביא לניסיונות לבטא בעלות על שטח באמצעות בינוי ופיתוח, ברל גדול מהמקרים, בינוי ופיתוח לא מבוקר, וזה נכון משני הצדדים, ומביא להקמת תשתיות ביטחוניות, שגם להן יש השלכות סביבתיות. מעבר לכך, בעוד שבישראל יש חברה אזרחית חזקה, תושבים שיודעים להפעיל מנופי כוח, כדי לשמור על הסביבה שלהם, ולמשל המאבק עכשיו של שומרי הבית הוא דוגמה לאזרחים שיודעים להפעיל מנופי כוח, לא תמיד הממסד אוהב את זה. זה לא בדיוק המצב בשטחים. שם יש חלק משמעותי באוכלוסייה שהוא חסר ייצוג ונתון למשטר צבאי. גם באקדמיה אנחנו מתמודדים עם גבולות, סוג אחר של גבולות, הגבולות הדיסציפלינריים. רוב הלימודים באוניברסיטה נעשים במסגרת מחלקות, פקולטות, שמוגדרות על ידי דיסציפלינות. הבעיה הסביבתית או הסוגיות הסביבתיות לא תואמות את הדיסציפלינות. כאשר באוניברסיטה העברית אנחנו עשינו סקירה איזה תחומי ידע הם רלוונטיים לנושא הסביבה, הגענו למשהו כמו 8 פקולטות. פקולטות בתי ספר עצמאיים ודברים כאלה שהם רלוונטיים. והתמודדות עם בעיות סביבתיות מחייבת גישה רב-תחומית של שילוב בין אנשים מדיסציפלינות שונות, וזה כמובן מעמיד קושי בפני המערכת האקדמית, שכן המערכת האקדמית בנויה על התמחות על בסיס דיסציפלינרי. בכדי להתמודד עם המורכבות הזאת הקמנו את הבית ספר המתקדם ללימודי סביבה פה באוניברסיטה, שהוא מודל חדש בעצם ליחידה אקדמית. זה לא עוד מיני פקולטה כמו מנהל עסקים, עבודה סוציאלית או משהו כזה, אלא בית ספר רשת. קרי, הוא בא לחבר את היחידות הדיסציפלינריות השונות ולהעצים אותן, ולא לבוא במקומן. מטרת בית ספר היא להכשיר מומחים רחבי אופקים. כלומר, אם יש תלמיד למוסמך או לתואר שלישי, שהוא מומחה בתחומו, והלימודים שלו הם אכן מעוגנים דיסציפלינרית, אבל כל התלמידי הסביבה היום באוניברסיטה העברית, בכל הדיסציפלינות, כל אחד מהם עושה את התוכנית שלו בדיסציפלינה שלו, יש להם לימודי ליבה משותפים, כולל סדנאות שבה הם צריכים לעבוד בצוותים, כשכל צוות מורכב מתלמידים מדיסציפלינות שונות. וזאת כדי שהוא יהיה מסוגל להבין את השפה ואת התפיסות של
הדיסציפלינות האחרות, כאשר כל אחד מביא את ההתמחות שלו, וכך אנחנו מכשירים אנשים שהם מצד אחד מומחים בתחומם, הכימאי הוא הכימאי, הגיאוגרף הוא הגיאוגרף, הכלכלן הוא הכלכלן וכדומה וכדומה, אבל יודע לעבוד עם אנשים מדיסציפלינות אחרות. זה לא מפתיע אכן שבית ספר שבא לדבר על או להכשיר מומחים רחבי אופקים, שהמטרה היא שידעו להתמודד עם בעיות מורכבות, גם מארח כנסים שעוסקים בבעיות מעין אלו. רק לאחרונה אנחנו ערכנו כנס בנושא אסדת הגז, שזה גם כנושא מורכב וקונטרוברסלי, ובכנס הנוכחי אנחנו באים לבחון מה ניתן לעשות כדי לשפר את מצב הסביבה באזור שנתון למאבק וללחצים חריגים בתנאים מוסדיים מורכבים מעין כמותם. וזאת כאשר הסדר מדיני לא נראה באופק. כלומר, אנחנו בעצם תקועים בהסדר ביניים שהמשיך. עכשיו, ההתמודדות עם הסוגיות הסביבתיות ביוש, אזור רגיש, שהוא אזור רגיש מבחינה סביבתית, בעל ערכי טבע ונוף, בעלי חשיבות על אזורית בעין. זה אחד האתגרים הקשים שעומדים בפנינו, בפני השכנים שלנו. האתגר הזה מועצם בשל הסמיכות הגיאוגרפית בין הגדה לבין ישראל, שהיא מדינת OECD, יחד עם המוחלשות של האוכלוסייה הפלסטינית. הצירוף של צמיחה כלכלית וקצב בינוי גבוה עם העצמה של החברה האזרחית בתחומי ישראל, תורמים לדחיקת המפגעים לשטחי הגדה. שבהגדה אנחנו רואים שמתאפשרות פרקטיקות שלא יעלו על הדעת בתחומי ישראל הסטטוטורית. ולכן זה מחייב התמודדות והתמודדות מורכבת. אבל אי אפשר להתמודד עם בעיות סביבתיות ללא שיתופי פעולה. לפני יותר מ-25 שנה הייתי חוקר ראשי שותף בפרויקט שבא לבחון את האפשרויות לניהול משותף של האקוויפרים. כבר אז דיברנו על זה שבעצם הפלסטינים ואנחנו זה תאומים סיאמים, אנחנו נשענים על משאב משותף, שאם הוא לא ינוהל טוב שנינו נפסיד, מה שנקרא לוז-לוז, ואם הוא ינוהל טוב אז שני הצדים ירוויחו, מה שנקרא win-win. אבל תמונת המצב כמובן לא מוגבלת למי תהום, אלא נכונה לכל הסוגיות הסביבתיות, ואנחנו מקווים שהכנס הזה יתרום לא רק להעלאת המודעות לבעייתיות הסביבתית בשטחים, אלא גם לזיהוי דרכי ההתמודדות עם הסוגיות הסביבתיות הללו בסובב המורכב הנוכחי. ולבסוף אני שמח לארח את כולכם פה בהר הצופים. הקמפוס הזה מצוי בין האזור הים התיכוני למדברי, ממנו נשקפות הבעיות שאנחנו נשמע עליהם פה, אנחנו יושבים על כל הקווים האפשריים, אז ברוכים הבאים.